כדי שנוכל להילחם כתף אל כתף על קבינט המלחמה, לגבש ולאשר עד השמונה ביוני תוכנית פעולה שתוביל למימוש שישה יעדים אסטרטגיים בעלי חשיבות לאומית. להשיב הביתה את חטופינו, למוטט את שלטון החמאס ולפרז את רצועת עזה, ולהבטיח שליטה ביטחונית ישראלית. לצד קיום שליטה ביטחונית ישראלית, להקים מנהלת אמריקנית, אירופאית, ערבית ופלסטינית שתנהל אזרחית את הרצועה ותניח בסיס לחלופה עתידית שאינה חמאס ואינה עבאס. אז אביב, אנחנו ראינו את גנץ נכנס לממשלה בגלל האלמנט של המלחמה, אבל בסופו של דבר זה נראה שאולי היו שיקולים פוליטיים בכניסה שלו, וגם בסוף נראה שהיציאה שלו היא בגלל מומנטום פוליטי. אני מאמין שהכניסה שלו הייתה באמת משיקולים לאומיים, הוא באמת בא לתת כתף או להחזיק את האלונקה, מלחמה מורכבת מאוד, אבל גם הוא כמו כולם נגוע או נדבק באלמנטים הפוליטיים. אל תשכחי, מורי, האיש אמר שהוא מגיע לפוליטיקה לעשר שנים, עברו חמש, וכבר בחמש השנים האחרונות הוא לובש את החליפה של האיומים, וכל פעם מאיים, עכשיו יש איומים חדשים. אמר יובל מקודם שזו הייתה מסיבת עיתונאים, זו לא הייתה מסיבת עיתונאים, זו הייתה הצהרה לתקשורת, כמובן בשעה של מין פריים טיים, ומי שמקשיב לנאום הזה, אני מרגיש לפחות, שזה נכתב על ידי מישהו אחר, על ידי איזשהו ספינולוג, איזשהו דובר, יחצן, כי נאמר שם הרבה מלל, אבל מעט מאוד תוכן. רוצה לומר, יש פה בהחלט שיקול פוליטי, וניסיתי לפענח. רגע, אבל אביב, שאנחנו אומרים שיקול פוליטי, זה מה? זה בגלל שהוא מתחיל לרדת בסקרים? אגב, אתה אומר מעט מאוד תוכן, אבל צריך לומר, מצד שני, הייתה שם כותרת, השמונה ביוני, בכל זאת, זה איזשהו תאריך יעד, הציב איזשהו קו אדום, אז נכון, יגידו שהוא כבר הציב כמה קווים אדומים. אין תאריכים קדושים. כן, בדיוק. כן, גם אנשיו פתאום אומרים שאין תאריך קדוש. תראה, השמונה בחודש, אמרו שזה יום לפני יום הולדת שלו, השמונה בחודש, זה יום הולדת של עדן בן זקן, אז אולי בגלל זה, תשאר הפעם, שתקתי כבר ואין מילים, שברת לי את הלב. אז אולי בגלל זה, אני לא יודע. אבל אני כן טוען שאין הרבה תוכן, כי לבוא ולומר שהמטרה היא השבת החטופים, מיטוט החמאס, השבת תושבי הצפון לבתיהם, וואלה, אני חושב שכולם מנסים לעשות את זה. והמשפט הזה של קידום נורמליזציה זה משפט אמורפי, אבל אני מסכים איתך יובל, הפעם הוא נראה לי שהוא מחויב. זאת אומרת, אם הוא יהיה עוד פעם כזה מין קישקישקריה, יאיים ולא יקיים, אז הוא ימשיך לצנוח בסקרים. לדעתי, הוא חייב את עצמו. אז אם אתה, אביב, אם היית יועץ שלו, היית אומר לו, אם אתה כבר בני גנץ עושה מסיבת עיתונאים, תודיע שאתה פורש, אבל תפסיק לשחק עם תאריכים ואיומים, כמו שאמרת, חליפת האיומים שלו כבר חמש שנים. למה לא עכשיו, מה שבטח יבוא מחר? אני חשבתי, וואלה, אתה עושה מסיבת עיתונאים, מוצא שבת. תגיד כבר משהו, כן, בני, תעשה את זה. היית מייעץ לו אחרת, נכון? אוקיי. נכון, לא רק שהייתי אומר לו, בוא, קודם כל הייתי אומר לו, stick to the message, הייתי אומר לו, בוא, קח נושא אחד ותדבק בו, כי מה תגיד, אני פורש כי לא החזירו את החטופים, אני פורש כי הייתה מחלוקת סביב הכניסה לרפיח, אני פורש כי לא מקדמים נורמליזציה, זה לא מחזיק, ולא בכדי נתניהו ככה די נפנף אותו, אני חושב שאפילו קצת בייש אותו, אבל לכן לבני גנץ לא תהיה ברירה, אלא הפעם לעמוד במילה שלו.